ערב טוב. אנחנו נתבונן היום בעזרת השם בכוח הרצון וההחלטה של האדם עד כמה ניתן להשתמש ברצון אמיתי, בהחלטה ברורה לשנות מערכות שונות בחיים, לשפר את החיים, לעלות מדרגה. ואנחנו נפתח בעזרת השם, נתחיל מהקל, נעבור לכבד. נדבר בתחילה על החלק היותר מעשי של חיי היום-יום מבחינת חינוך ילדים, שלום בית, נעבור להתקדמות בעבודה, בקריירה, ונגיע אחר כך לכבד יותר, לחלק הרוחני של שינוי בחיים, של שיפור החיים לטובה. ישנה שאלה מאוד מעניינת שלעיתים הורים שואלים את עצמם, לא הרבה שמים לב, אבל זו מציאות. מדוע כשילד מתעסק עם חשמל, וההורים מיד כמובן מאירים לו על כך, רואים ילד קטן, הוא עדיין לא יודע מה זה חשמל, ורואים אותו לוקח מתכת כמו מסמר ומכניס לשקע, וההורים מיד מאירים לו על כך, בדרך כלל, לאחר פעם, פעמיים, הילד מפנים לא עושה את זה יותר. לעומת זאת, בדברים אחרים, שהילד לא מתנהל בדיוק על פי איך שההורים רוצים, שנים הם מדברים על אותו עניין, והילד לא משתנה. עדיין הוא ממשיך. מה ההבדל? התשובה תלויה בהחלטיות של ההורים. כשההורה החלטי ונמרץ, הילד יודע שעם זה לא מתעסקים. כשילד רואה שהוא לוקח מסמר ומכניס לשקע, והאימא קולטת אותו, הילד מרגיש את שפת הגוף שלה. הוא מרגיש את הסגנון, הוא מרגיש את הזעזוע, את החרדה. הוא לא מבין בדיוק מה זה להתחשמל. הוא בן שנתיים, שלוש, עדיין לא מבין מה זה. אבל הוא קולט על אימא שאת זה לא עושים. ההחלטיות מעבירה לילד מסר שעם זה לא מתעסקים. הוא לא מבין למה. אבל הוא לא יעשה את זה. מה שאין כן בעניינים אחרים, גם כאשר אנחנו כהורים היינו מאוד רוצים שהילד יתנהל על פי ההדרכה שאנחנו נותנים לו, אבל הילד קולט שבזה יש על מה לדבר, יש מה לדון, אם ללכת לישון עכשיו או לא, נכון שאמא אומרת תיכנס לישון, אבל אני מרגיש שזה נתון למסע ומתן, גם אמא לא ממש בטוחה שאני צריך כעת ללכת לישון. למה זה דומה? אגב, זה כלל גדול בחינוך ילדים בכלל, גם בתחומים אחרים בחיים, ביחסי אנוש, גם בזוגיות. ישראלי שמגיע לסין, הוא יודע מראש שבסין יש כללי התנהגות. יש דברים שמקובלים כאן ונחשבים מאוד ידידותיים, ושם סגנון כזה נחשב כאילו שאתה הולך לריב איתו. יש הבדלים. והוא כעת הולך לסין, הוא יודע שאני אמור להיות שם שלושה חודשים. מכין שיעורי בית, לומד מה הכללים, מהם הנימוסים, מהם דפוסי התנהגות, כדי שיוכל לתפקד כמו שצריך. מגיע לשם, באמת מתנהל לפי הספר, ורואה שהכל זורם טוב. אבל ישראלי כמו ישראלי, חייב מדי פעם לנסות, אולי אפשר קצת לחרוג מהכללים. ואז במקום העבודה הוא מנסה קצת למרוח דברים ולהתנהל אחרת כמו שהוא רגיל בישראל, אבל הוא בעצם מנסה את מי שנמצא מולו. אם הוא קולט שמי שנמצא מולו מגיב בזעזוע, הוא לא יחזור על זה שוב. אבל אם הוא רואה שזה לא נורא, אפשר להעביר, ולי יותר נוח להמשיך עם ההרגלים שלי, אז הוא ימשיך. ילד שבא לעולם הוא כמו ישראלי שמגיע לסין. הוא מתחיל ללמוד, מתחיל לנסות. הוא עצמו רוצה שיהיו כללים. ילד זקוק מבחינה נפשית, הוא זקוק לגבולות, הוא זקוק לגדרים,
הוא צריך את זה, הוא צריך להרגיש שהעולם לא הפקר, שיש חוקים בעולם, נפשית הוא זקוק לכך. אבל מטבעו הוא גם מנסה. מנסה את ההורים, לימדו אותו שכך צריך להתנהג. אבל הוא בודק, זה רציני או לא. ברגע שהוא קולט שאנחנו לא כל כך החלטיים, אז הוא ממשיך. אבל אם הוא רואה סוג של חוקיות, מצד אחד חום ואהבה ללא גבולות, ילד שרק מקבל הנחתות על הראש, תעשה כך ואל תעשה, רק הוראות, וכשהוא מבקש משהו, לא מקבל שום דבר, כי אין חשק להורים ואין להם סבלנות. ילד כזה יגדל כשהוא פגוע בנפשו. ילד צריך מצד אחד המון חום, הרבה אהבה, ומצד שני גבולות וגדרים ברורים, כמו שאומרת הגמרא, שתהה שמאל דוחה וימין מקרבת. נתקדם הלאה גם בזוגיות. עד כמה כוח הרצון יכול לשנות מצבים בחיים? אצל המון זוגות יש מתחים בגלל דיבור, מוות וחיים ביד לשון. הרמת קול, טון דיבור שלא כל כך מתאים, ניסוח שהוא מאוד פוגע, מאוד מעליב. אם הבעל אומר לעצמו, מדי פעם הוא נזכר בעבודה, אני כבר מרגיש ששנה שלמה אני לא מתנהג עם אשתי בצורה יפה. אם הוא אומר, טוב, אני אשתדל, הוא ימשיך את החיים כרגיל. אבל ברגע שהוא מגיע לסוג של החלטה, כי יש לו רצון אמיתי, תכף נראה מה זה רצון על פי תורת הקבלה, אבל כשיש רצון שמביא אותו להחלטה, שאני עם זה גמרתי, בשום פנים ואופן אני לא מדבר עם אשתי בצורה כזו. לעולם אני לא מרים עליה את הכל. תמיד אני יושב עם עצמי וחושב לפני שאני מדבר. כך גם אישה כלפי בעלה. ההחלטה שבאה מתוך רצון אמיתי, מתוך רצון אז, יכולה לתת לאדם את הדרך להגיע באמת למקום הנכון. כמובן שנדרשת גם הכנה איך לעשות את זה, איך להתבונן על הזוגיות. למשל, בדרך כלל כשבני זוג מרימים כל אחד על השני, ברוב המקרים זה נובע מכך שהדעה של בן או בת הזוג שונה מהדעה שלי. זה דבר שהוא מצוי כך. למה היא עשתה כך? מה זה למה היא עשתה? כי כך היא מבינה שכך צריך להיות. אבל אני רציתי אחרת. לפעמים הולכים לקנות דירה. הבעל מרגיש, שאלתי, בררתי, זהו, אפשר לחתום חוזה. ואז אשתו מתחילה עם כל השאלות. ומה עם זה? ומה עם כך? המוכר כבר אומר, תשמעי, את חושבת על שאלות שהעורך דין לא חשב. תראי שבחוזה זה לא נמצא. אין התייחסות, שום חוזה בעולם. אבל היא ממשיכה, והבעל מתחיל לכעוס עליה. כמה שאלות את שואלת? היום יש גם מילה יפה שמשתמשים בה. את חופרת. מכירים את המילה הזו? את חופרת. אישה עדינה הפך אותה לבולדוזר. היא עכשיו חופרת עם הפוגעים, העליבים בלי טעם. ברגע שלומדים את המבנה של הזוגיות, רואים שלא רק שלא אמורים להיפגע מכך, אלא אנחנו צריכים לשמוח מההבדלים שבין איש לאישה. אבל הזכרנו כבר בעבר שהרמב״ם מדגיש שהמפתח לשלום בית נעוץ בהבנת ההבדלים שבין הצרכים הנפשיים של האיש לבין הצרכים הנפשיים של האישה. זה היסוד של השלום בית. בלי זה, גבר יכול להיות אדם טוב לב, אבל הוא לא יודע לספק לאשתו את הצרכים שלה. אישה יכולה להיות טובת לב, אבל היא לא יודעת איך הגבר בנוי, היא לא יודעת איך להתנהג איתו. כשמבינים את ההבדלים, יודעים להעניק. אחד ההבדלים הגדולים שהקדוש ברוך הוא יצר בין האיש לבין האישה, זה מה שכתוב בגמרא, שבינה יתרה ניתנה לאישה. יש חוכמה, יש בינה ויש דעת. חוכמה זו התמונה הכללית של מידע, מה שהיום קוראים אינפורמציה. אדם שיש לו הרבה אינפורמציה בראש, הוא נחשב אדם חכם. אבל זה לא אומר שהוא נבון. נבון מלשון התבוננות ובנייה. בנייה, בעורה, עיסוק בחומר. כשלוקחים לבנים, מרכיבים אותם, זוהי בנייה, זה עיסוק בחומר. כשמזיזים את האות הרוחנית, האות יוד, מקדמים אותה, כלומר מעבירים אותה יותר לתחילת המילה, המילה בנייה הופכת להיות בינה. מה זה בינה? בנייה רוחנית. כשהאדם מתבונן בדעתו, מבחין בפרטים, מצרף פרט לפרט, ואז עולות שאלות, יש רעיונות חדשים, יש עומק חשיבה, זוהי בינה. חז"ל אומרים שבינה יתרה ניתנה לאישה. מה זה יתרה? יותר מהאיש. גם לאיש יש חוכמה, בינה ודעת.
אבל האישה יותר חזקה בבינה, בהתבוננות, בפרטים. הגבר מטבעו רואה את התמונה הכוללת, האישה שמה לב לפרטים הקטנים. ערכו פעם מחקר, לא גילו לבני זוג, הרבה זוגות כאלה לקחו, אבל לא גילו להם שהמחקר בנוי בצורה בלתי צפויה. ביקשו מתנדבים, הגיעו מתנדבים רבים לצורך המחקר, מחקר שקשור להבדלים שבין איש לאישה. הכניסו את הזוגות לחדר המתנה, אמרו להם, עוד כמה דקות נכניס אתכם לחדר הפנימי. הם הבינו למה להיכנס לחדר הפנימי, כדי להתחיל את המחקר. הם לא ידעו שהמחקר התחיל כבר עכשיו. בכוונה רצו לטשטש, שלא ידעו שהם כעת כבר בחקירה, אז אמרו להם, עוד מעט ייכנסו. לאחר דקות ספורות, הוציאו אותם משם, הכניסו לחדר השני, אמרו להם, המחקר הסתיים. עכשיו טענו את התשובות. נתנו להם דפים, לגברים ולנשים. ביקשו שיפרטו מה היה מצויר בתמונה שהייתה תלויה על החדר, ואיזה צבעים שלטו בתמונה. הנשים מיד דיווחו. נוף כזה, בית כזה, הלך שם אדם עם בגדים כאלה, הבגדים של האישה שם לא בדיוק היו תואמים את הצבע של הנעליים, הכל. הגבר רואה את השאלה, מה היה מצויר בתמונה ומה הצבעים? הוא שואל, הייתה תמונה? הוא לא ראה בכלל, נכנס לחדר, מה לו ולתמונות? נשים מבחינות, היא נכנסת, היא מיד בוחנת, בודקת, מה יש כאן, איך זה נראה? העיצוב כאן, בסדר, או שמי שעיצב לא מבין בעיצוב, היא קולטת. הגבר אמרו לי להמתין, אני ממתין, עד שניכנס לחדר הפנימי, לא מעבר. אין לו מה לבחון ולבדוק כאן. ההבדלים האלה הם קריטיים לזוגיות, והם גם מלמדים מה הטוב שיש בכל דבר. הגבר, הקדוש ברוך הוא ברא אותו, כשהוא רואה תמונה כללית, קל לו לקבל החלטה. בגלל שהוא לא נכנס לפרטים הקטנים, יותר קל לו להחליט. קונים את הדירה. האישה שמבחינה בפרטים הקטנים, קשה לה יותר לקבל החלטות מהירות. אם אישה לבד הייתה אמורה להכריע האם קונים את הדירה הזו או לא, היה סיכוי גבוה שאחרים היו קונים את הדירה עוד לפני שהיא הייתה מגיעה להחלטה. היא הייתה נמכרת. כי יש לה ספקות ושאלות וצריך לבדוק ועדיין לחקור ועוד לא ביררתי את הפרט הזה. אם האיש היה קונה לבד, הוא היה עלול לחתום על חוזה בלי לשים לב להמון פרטים חשובים. הצירוף של שניהם נותן שלמות. האישה שמה את הבלמים, חכה, בינה יתרה, צריך להתבונן, מה קורה כאן, מה שם, איך הריצוף, מה קורה עם הארונות, לא פתחתי אותם למעלה, צריך לבדוק, הולכת, חוקרת, מעמיקה. הבעל אומר לה, די, מספיק, צריכים לחתום חוזה, מישהו אחר יקנה את הדירה לפנינו. השילוב הזה שביניהם מביא אותם לשלמות של תפקוד התא המשפחתי, הזוגיות מגיעה למצב טוב, לפריחה, כי הם משלימים אחד את השני. זה מה שכתוב, ועשה לו עזר כנגדו. היא נגדו, מה זה נגדו? היא ניגוד שלו, אבל זה עזר, זה טוב, זה יוצר שלמות. כשבני זוג מסתכלים על המצב בצורה כזו, הבעל לא יכעס על אשתו ויאמר לה, את חופרת, כי הוא ידע שהחפירות שלה בונות את הבית. היא לא תאמר לו, אתה פזיז יותר מדי, כי היא תדע, אני זקוקה לאדם כזה לצידי, כי זה יעזור לי. אנחנו משלימים אחד את השני. שמעתי מהרב קבס רעיון מבריק. הוא אמר, כידוע, יש לנו בפנים פה, אף וזוג עיניים. אם אנחנו היינו מייצרים בני אדם, היו שואלים אותנו איך לעצב את האדם. תארגן כניסה, הוא לא אמר את כל זה, אני קצת מרחיב. תארגן פתח לכניסת המזון, פתח לכניסת האוויר, וחלונות ראייה, מנגנון ראייה. איך היינו מעצבים את הפרצוף? פה, אף, עין, נכון? למה זוג עיניים? כמו שאין פעמיים פה, אולי מכאן לשתות ומכאן לאכול, אין, פה אחד, עושים שם את הכל. אף אחד. אז למה צריך זוג עיניים? היום ידוע בעולם המדע, דווקא בגלל שהמיקום של העיניים הוא לא באותו מקום, עין אחת נמצאת כאן ועין אחת נמצאת שם, כאשר אנחנו מסתכלים על חפץ מסוים, נראה לנו שאנחנו רואים את החפץ בזוג העיניים בשווה, אבל זה לא שווה, כי
אם נניח מצלמה כאן ומצלמה שם, כל מצלמה תצלם מה שנמצא שם ממול. גם העיניים הן אמנם קרובות, אבל יש הבדל במה שכל עין קולטת. המוח מקבל שני סרטים דומים, אבל יש הבדל ביניהם. כי העין הזו הסתכלה וראתה את הצד של השולחן מכאן, והעין הזו ראתה את הצד של השולחן משם. כן, השולחן שכמו כאן לפנינו, כשיושבים כאן ומסתכלים, עין אחת רואה את הצד הזה, עין אחת רואה את הצד השני. המוח קולט את שני הסרטים, מאבד אותם לסרט אחד, ואז אנחנו רואים בתלת ממד. כלומר, התמונה יותר מושלמת, יותר עמוקה, דווקא בגלל שהעין הזו רואה מה שהעין השנייה לא רואה, והעין הזו רואה מה שהעין השנייה לא רואה. סך הכל רואים אותו דבר, העין הזאת רואה והעין הזו רואה. אבל יש איזה פרטים שזו מבחינה, יש לה מעלה שאין לזו, וזו יש לה מעלה שאין לזו. בזוגיות, בעל ואישה, זוג עיניים. זה רעיון יפה ואמיתי. עד כמה אחד משלים את השני, היא רואה מה שאתה לא רואה, לך יש תכונות שאין לה, יחד אתם יוצרים תמונה מושלמת. אדם שמבין את העניין הזה, הוא לא מגיע לכעסים על אשתו. הוא לא מגביע עליה את הכל. הוא לא כועס מדוע דעתה שונה מדעתו. כמו שכתוב בגמרא, זה נמצא בתלמוד ירושלמי, כשם שאין פרצופיהם דומים זה לזה, כך אין דעתם דומה זו לזו. מי שרואה את הירושלמי הזה לא מבין מה הם רצו חז"ל, מה הם אומרים. כמו שהפרצופים לא דומים, כך גם הדעות לא זהות, הדעות שונות. מה הכוונה בזה? התכוונו חז"ל לומר, אף פעם לא יקרה שבעל ייגש לאשתו, או סתם אדם ייגש לחברו ברחוב, ויכעס עליו. למה צבע העיניים שלך שונה משלי? אני אוהב את צבע העיניים שלי, למה יש לך צבע עיניים אחר? פעם בעל כעס על אשתו, למה הפרצוף שלך מעוצב אחרת משלי? את אשתי, את צריכה להיראות בדיוק כמוני. אין דבר כזה. כך אלוקים יצר אותה. לטובה. כדי שתדע לזהות אותה. אם כל הפרצופים היו זהים, אומרת הגמרא, אם כל בני האדם היו נראים אותו דבר. בעל לא יכול לזהות את אשתו. אישה לא הייתה יכולה לזהות את בעלה. הרי על פי הטבע, כשאדם וחווה ילדו ילדים, זה כמו מכונה שמייצרת מטבעות של שקל. מכונה שמטביעה מטבעות של שקל, יש הבדל בין שקל לשקל, כל השקלים נראים זהים. אדם וחווה, אלוקים יצר את אדם וחווה, יולדים ילדים, בפרט שחווה יצאה מאדם, אז זאת אומרת שזה אותו, בעצם אותם גנים אמורים להיות, כי זה גוף אחד, אותם כרומוזומים, הכל אותו דבר. אז הילדים הבאים היו צריכים להיות זהים, אבל הקדוש ברוך הוא יצר מערכת אדירה, גאונית, שרק בורא עולם יכול לעשות דבר כזה, שלא יהיו שני בני אדם זהים, לא במראה, לא בטביעת האצבע, אפילו תאומים זהים, האמא יודעת להבדיל ביניהם. ולמה? בגמרא יש כמה סיבות. אחת הסיבות, שהבעל ידע מי זו אשתו, אישה תדע מי זה בעלה. כלומר, אין מצב שבעל כועס על אשתו, מדוע את נראית אחרת ממני, או אישה תיחס על בעלה. אומרים חז"ל, כמו שאנחנו לא כועסים, על כך שבן או בת הזוג או כל אדם ברחוב לא דומה לי, כך אני לא יכול לכעוס מדוע דעתו שונה, או מדוע דעתה שונה. אלוקים יצר אותה אחרת, ומגוון ההבדלים, השינויים שיש בינינו, זה מה שנותן את השלמות, זה מה שנותן את היופי, נותן את הצבע, נותן את הכיוון הבריא לחיים. לאחר שהאדם מפנים ומחליט, אני יותר לא מרים את הכל על אשתי, יותר לא מדבר בצורה כזו, אני משנה סגנון, והוא עומד על כך, כגודל הרצון, כך גודל ההצלחה. אם הוא אומר לעצמו אני אשתדל, אז גם התוצאה תהיה השתדלות כזו, אבל הוא ייפול שוב ושוב, בלי סוף. אבל אם מדובר ברצון בוער, בסוג של החלטה, הרבה הרבה יותר קל, הרבה יותר, הסיכויים הרבה יותר גדולים, שהאדם הזה יעמוד באמת במה שהוא קיבל על עצמו, במה שהוא החליט, וישפר את כל חייו. כלומר, גם מבחינת שפת הגוף, כמו בחינוך ילדים, ההחלטיות שלנו משדרת לשני עד כמה אני רציני, זה נכון גם בעסקים בכל תחום. למשל, ידוע, כל תייר שמגיע לארצות האסלאם, אם לא מלמדים אותו, הוא נופל בזה. מצוי בארצות האסלאם שיש הרבה רוכלים שעומדים ברחובות, גם פה בישראל, עומדים ברחובות רוכלים, מכוניות נוסעות או אנשים מגיעים, והוא עומד למשל עם משקפי שמש, יש לו כזה לוח ענק עם המון משקפי שמש, והוא מציע לעוברים ושבים שיקנו ממנו.
תייר שלא יודע את החוקים ואת המנטליות המזרחית שם בארצות האסלאם, הוא לא רוצה לקנות משקפי שמש. יש לו משקפי שמש יוקרתיות שהוא רכש אותם, אבל מתוך סקרנות אומר לאשתו, בואו נשאל אותו כמה זה עולה. הוא לא יודע שהוא נפל עכשיו. אם אתה עובר ולא מדבר, אז אתה עובר. אבל ברגע ששאלת כמה זה עולה, הוא לא יעזב אותך עכשיו. הוא אומר לך $100. אתה אומר לו, טוב, תודה, שלום. אתה לא התכוונת לקנות. הלכת צעד אחד, אומר לך 80. תחזור. אתה אומר לו, לא, אני לא רוצה, סתם שאלתי. אתה יודע מה? 2 ב-100. בוא. אומר לו, לא, הוא מגיע בסוף ל-5 ב-100, עד שהוא אומר, טוב, 5 ב-100, חייבים לקנות. קונה, מגיע הביתה, אומר לאשתו, לא שמתי לב שיש לי רק זוג עיניים אחד, מה אני אעשה עם 5 זוגות משקפי שמש? בפרט שהוא יודע אחר כך, כבר מראש הוא ידע, שהמשקפיים האלה לא איכותיות, יכול להיות שהן מזיקות לעין יותר ממה שהן מועילות, הוא לא ירכיב אותם לעולם. מה הייתה הטעות שלו? שהוא לא היה החלטי מתחילה. אם היית החלטי, אני לא רוצה, לא צריך, לא נכנס לזה בכלל. אז היית מצליח. אבל כשאתה מתחיל במסע ומתן, אתה לא החלטי, אתה עלול לאט לאט לרדת ולמצוא את עצמך במקום שונה לחלוטין. את היסוד הזה רואים במגילת אסתר אצל מרדכי. כתוב במגילה, וכל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים ומשתחווים להמן, כי כן ציווה לו המלך. ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. פסוק מפורסם. הפסוק הזה, לא יכרע ולא ישתחווה, הפך להיות מטבע לשון, כשמדברים על אדם החלטי, לא יכרע ולא ישתחווה. מי ששם לב לניסוח הפסוק, בעברית, העברית שם לא תקינה. בתחילה כתוב בלשון הווה, וכל עבדי המלך אשר בשער המלך, קוראים ומשתחווים להמן. לשון הווה. אז איך הפסוק היה צריך להמשיך? ומרדכי לא קורא ולא משתחווה. אתה מדבר על לשון הווה, אז תמשיך לשון הווה. מתחיל בלשון הווה, שכל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים ומשתחווים להמן, כי כן ציווה לו המלך, ולפתע עובר ללשון עתיד. ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. אתה מדבר על העתיד, אתה מדבר על עכשיו, אז תגיד, לא קורא ולא משתחווה. אבל הביאור בפסוק, כותבי המגילה לימדו אותנו את היסוד הגדול, מהו כוח ההחלטה עם רצון אמיתי. מרדכי עמד בניסיון לא פשוט. המלך נתן הוראה להשתחוות להמן, וזו הוראה מלכותית, לא פשוט, אסור לעבור על החוק. עבדי המלך מאירים לו, כלומר, כשהוא לא קרא ולא השתחווה, הוא לא עשה את זה בסתר, כולם ראו שהוא לא משתחווה. גם היהודים נבהלו ממה שהוא עושה. אמרו למרדכי, אתה קצת מגזים. אתה קיצוני, נהיית פנאטי. אתה מסכן את כולנו. אתה יודע מה יקרה עכשיו? המלך יכעס עליך, האמן יתחיל להשתולל. האמן היה מזרע אגג, היה המלכי, הוא לא היה פרסי. החשברוש היה פרסי, מדי, אבל המן עצמו בן עמדת האגגי, המלך יש להם מלחמת עולם עם עם ישראל. ואתה לא משתחווה, אתה מסכן את כל עם ישראל. למה באמת מרדכי לא קרא ולא השתחווה? אסור להשתחוות לבן אדם? על פי ההלכה מותר. אדם שמשתחווה לחברו בדרך כבוד, כמו למלך, זה דרך כבוד. אתה לא עושה אותו פולחן, זה עבודה זרה. אלא אתה משתחווה דרך כבוד, מותר להשתחוות. למה מרדכי לא רצה לכרוע ולהשתחוות? אומרים חזל במדרש שהמן קשר פסלון על צברו. היה לו פסל של, כמו שיש כאלה הולכים עם צלב, היה לו פסל של עבודה זרה שהוא קשר על הצוואר. מצב כזה כשמשתחווים להמן, משתחווים לפסל, לעבודה זרה. מרדכי לא מוכן. הוא לא קורא ולא משתחווה. הניסיון לא היה קל, אבל עבודה זרה זה אחת משלושת עבירות חמורות שבתורה, שדינם יהרג ואל יעבור. כידוע יש לנו בתורה 613 מצוות. 610, אדם שנמצא בסכנת חיים, יעבור ואל יהרג. למשל, יהודי נמצא בסכנת חיים בשבת, מצווה על כל ישראל לחלל שבת, כולל גדולי הרבנים שהזדרזו לחלל שבת, כדי להציל את חייו. עד כדי כך כתוב בתלמוד ירושלמי, שאדם שרואה את חברו נמצא בסכנת חיים בשבת, והולך לשאול רב, האם מותר לחלל שבת כדי להציל אותו? כתוב שם בתלמוד ירושלמי, השואל שופך דמים,
והנשאל מגונה. השואל שופך דמים. למה? עד שהלכת וחזרת, בן אדם עלול למות. לא שואלים שאלה במצב כזה. סכנת חיים, תסכן את החיים. כלומר, תעשה הכל כדי להציל אותו. הנשאל, אותו רב ששאלו אותו, האם מותר לחלל שבת, הוא הלך לרב השכונה למשל. שאל אותו, יש פה מישהו בסכנת חיים, מותר לי להתקשר לאמבולנס שיבואו? הנשאל מגונה. למה? אם אתה רב במקום הזה, אתה רב שכונה, איך לא פרסמת אצל כולם שידעו שמחללים שבת? זה התפקיד שלך, ללמד הלכות, שידעו שמחללים שבת משום פיקוח נפש. לכן אפילו הנשאל מגונה. 610 מצוות שבתורה נדחים מפני פיקוח נפש. מאיימים על אדם, או שתאכל חזיר או שאני יורה בך, שיוכל חזיר. סכנת חיים. לעומת זאת, יש שלוש עבירות חמורות שבתורה, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, שאם אומרים לאדם, או שתעשה את זה או שנהרוג אותך, יהרג ואל יעבור. כלומר, אלוקים אומר לאדם, עם כל מה שאני אוהב אותך, אבל עם זה לא שווה לי שתחיה. זה מעל הכל. יהרג ואל יעבור. עבודה זרה, נצרות למשל, יש לדין של עבודה זרה, כי הם לקחו אדם והפכו אותו לאלהות. במזרח יש עדיין עובדי אלילים, ממש עובדי פסילים. האסלאם, כותב הרמב״ם, שזה לא עבודה זרה, כי הם מאמינים באל אחד, רק יש להם טעות שהם מאמינים בנביא שהם מאמינים בו, ועל פי היהדות הוא לא נביא. אבל כותב הרמב״ם, אין לדין של עבודה זרה. להיכנס לכנסייה זה איסור גמור, זה בית עבודה זרה. להיכנס למסגד, אין איסור. לא ראוי, אבל אין איסור להיכנס למסגד. כך על פי ההלכה. הר הבית, מה שאסור להיכנס, לא בגלל המסגד, אלא כי המקום עצמו, אנחנו היום טמאי מתים, ועד שלא יהיה אפר פרה אדומה, אסור לנו להיכנס לשטח הר הבית, שזה מקום המקדש. זה עניין של עבודה זרה. גילוי עריות, אשת איש, אחותו, ביתו, אמו, כל אלה גדר של גילוי עריות, שהם באותה שורה. אשת איש זה כמו אמו, אחותו, ביתו, כולם נמצאות באותו שורה, שהדין הוא יהרג ואל יעבור. הרמב״ם כותב שבעם ישראל, זה נכון גם אצל הגויים, הרמב״ם כותב שבעם ישראל גם איסור נידה נכנס לרשימה הזו של גילוי עריות. כלומר, אישה שלא טבלה במקווה, גם יש לזה דין של באותה שורה, כך כותב הרמב״ם. שפיכות דמים, אומרים לאדם, או שתרצח או שתרצח, יהרג ואל יעבור. הוא לא יכול לומר, אבל אני ראש הממשלה, או אני אדם מאוד מכובד, וזה שאומרים לי להרוג אותו, הוא אדם פשוט, אני צעיר והוא מבוגר, כל השיקולים האלה נמחקים. בגמרא כתוב, מהי חזית דדמה דידך סומה כתפה, דילמה דמה דידו. מי אמר לך שאדם שלך יותר אדום? מי אמר לך שאתה יותר חשוב אצל אלוקים מאשר האדם הזה? כי אתה חושב שאתה חשוב יותר? תכן שאצל אלוקים הוא יותר חשוב ממך. לכן יש דין של יהרג ואל יעבור בשלושת אלה. מרדכי רואה שיש פה עבודה זרה, יהרג ואל יעבור. מסכן את חייו. לחץ, מכבש. איך מרדכי עמד בכל הניסיונות האלה? לא היה לו קל. כותבי המגילה עונים את התשובה במילים, ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. אם היה כתוב, ומרדכי לא קורע ולא משתחווה, לשון הווה, אז הוא מספר לך סיפור. תדע שהם משתחווים, ומרדכי לא קורע ולא משתחווה. אבל פה כותבי המגילה רמזו לנו, אתה יודע איך מרדכי עמד בניסיון? כי הוא הגיע בליבו להחלטה גמורה. אני לעולם לא אכרע ולא אשתחווה. התהפך העולם, אני לא אכרע ולא אשתחווה. כלומר, לשון העתיד לימד אותנו מה בעצם תכנן כאן מרדכי. איך הוא הצליח לעמוד? כי הוא אמר לעצמו, אין פה עניין של מסע ומתן. אני לא נכנס עכשיו לדיונים, אולי אם יהיה לי מאוד קשה וילחצו עליי ויאיימו עליי, אז אני כן אשתחווה. אלא הוא יודע, אני לא משתחווה בהווה וגם לא משתחווה בעתיד. יהיה אשר יהיה. לכן הפסוק מתחיל בלשון הווה, וכל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים ומשתחווים להמן, כי כן ציווה לו המלך, ומרדכי, לא רק שהוא לא קורע ולא משתחווה, לא יכרע ולא ישתחווה, לנצח. זה מוחלט אצלו, שעם זה אני לא מתעסק בכלל. וכך כל אדם שרוצה להתעלות בעניין רוחני, רוצה להתחזק במשהו, רוצה לשנות מצב, למשל, אדם שמעשן בשבת ורוצה, אני באמת זה מפריע לי, אני רוצה להתחיל לשמור שבת, לא רוצה לעשן בשבת. אם הוא אומר לעצמו, טוב, נראה איך נסתדר השבת, רוב הסיכויים שהוא ייפול. אבל אם הוא אומר לעצמו, התהפך העולם, לא יודע מה, אני אתפוצץ, לא, אני לא מעשן בשבת. גם אני ארגיש שאני הולך למות, אני לא מעשן בשבת. זה החלטי אצלו. ברגע שהמוח קולט שהנושא הזה הוא לא נושא לדיון, הוא יראה שהשבת עוברת בקלות. המוח מאוד מושפע מהרצינות שלנו. אפילו אנחנו כלפי עצמנו, המוח מושפע מהרצינות שלנו.
אם המוח קולט שאנחנו לא רציניים, אז הוא מפעיל לחץ. למשל ביום כיפור, אדם שמחליט שבכיפור אני לא אוכל, וכמעט כל עם ישראל הם כאלה, הרבה יותר קל לעבור את הצום. אבל אדם שאומר לעצמו סתם, בשביל הדיאטה, היום אני לא אוכל מבוקר עד ערב. לא רוצה לאכול ולא רוצה לשתות, רוצה לצום. אבל זה לא ממש החלטי. לא אלוקים אמר לו, אתה צריך לצום. הוא אומר לעצמו, היום אני לא אוכל ולא שותה עד הערב. כל חצי שעה, שעה, מתחילים הדיונים מחדש. רוב הסיכויים שבסוף האדם הזה כן יאכל וכן ישתה, הוא לא יעמוד בהחלטה, כי לא הייתה כאן החלטה אמיתית. היה כאן סוג של תוכנית, אבל לא הייתה כאן החלטה ברורה, רצון אמיתי, סופי, שעם זה אני יותר לא מתעסק. ובאמת רואים, יש אנשים שמאשנים כבדים כל השבוע, מגיעה שבת, אין להם אפילו חשק לסיגריה. אם ביום אחר, יום שלישי, רביעי, יגידו לאדם הזה, אל תעשן עכשיו 8 שעות, יגיד לך, אתה לא שפוי, אני לא אשן 8 שעות, איך אפשר? אבל כניסת שבת, הוא לא מרגיש צורך. רק עשו הבדלה, נהיה מטורף. איפה הסיגריות, איפה המצית, יש לך אש, מתחיל להסתובב שם בלחץ. והפלא הגדול, וזה מראה מה זה כוח הרצון, הפלא הגדול, בחורף שבת נכנסת לפעמים בסביבות שעה 4, בקיץ בסביבות שעה 7, וכך גם צאת השבת. בחורף מגיע שעה 5 בשבת, כלומר שבת יצאה, חשוך, הוא כבר לא מסוגל, הוא חייב סיגריה. בקיץ ב-5 הוא רגוע. עד 6-7, עד שלא תצא שבת, הוא רגוע. מה ההבדל? התשובה היא, תלוי מהי ההוראה שנתנו למוח. עד כמה כוח הרצון שלנו היה חזק, היה החלטי. ככל שאדם יותר החלטי, כך יותר קל לו. כי יודע, זה לא נושא לדיון, אם זה גמרתי, חתכתי את הדבר הזה סופית. זה נותן לי ככה הרגשה יותר טובה, הרבה מוסר אני במד מזה. זה פשוט מדהים כל יום מחדש לראות את זה, ואני פשוט מכור לערוץ הזה. אני מתיר על כדורגל, על הכל, אני צריך להעביר. מי זה, אני לא נרדה. אתם גיליתם את הידברות? ישנם אנשים שעדיין לא מודעים, אז מדוע שלא תעזרו להם לגלות? הציבו גם אתם את מעמד הדיסקים של הידברות במקום עבודתכם, במתנס השכונתי או בבית הכנסת, ופיתחו לחבריכם פתח לעבר עולם של יהדות נעימה ומקרבת. וכל הזכויות שמורות, רק לכם. חייגו עכשיו 073-222-1250. כעת נעלה קומה, ניכנס לרובד היותר פנימי, עד עכשיו דיברנו ברובד הפשט. ניכנס כעת לדברי המקובלים, מה זה בעצם רצון. נקרא את לשונו של הרב שניאור זלמן מילדי, בליקוטי תורה פרשת שלח, הוא כותב כך. זה משפט קצר, אבל נסביר אותו כי יש בו יסודות גדולים. הרצון גבוה מהשכל, כי הרצון הוא בחינת כתר, והשכל הוא בחינת חוכמה. וזהו שמבקשים יהי רצון. נסביר את דבריו. כידוע, גוף האדם בנוי על פי המבנה של 10 ספירות עליונות, צינורות שפע רוחניים שיורדים לעולם. צד ימין, קו ספירות החסד, צד שמאל, קו ספירות הגבורה. שתי האונות שבמוח, ספירת חוכמה וספירת בינה, גזע המוח, דעת. חוכמה, בינה, דעת. זה בעצם המבנה של המוח על פי המבנה הרוחני של הספירות העליונות. הגוף בנוי על פי המבנה העליון. מעל הראש יש את ספירת כתר. כמו כתר שנמצא על הראש, כך יש ספירת כתר שנמצאת מלמעלה, שהיא בשם הוויה, יש יוד אחר כך ה' ו' ה', היא הקוצו של יוד, הבליטה הקטנה, זה הצינור שמחבר בין כל הנבראים לבין הבורא. כתוב שרבי עקיבא היה דורש טילי טילים של הלכות על קוצו של יוד. מה יש לדבר על קוצו של יוד? אני יכול לדבר על זה שעות. גם היום אפשר לדבר שעות. אפילו המעט ידע שנשאר לנו היום, אפשר לדבר שעות רק על קוצו של יוד, על פי המבנה של העולמות. אבל אצל רבי עקיבא זה היה ברמות שונות לחלוטין. כלומר, ספירת כתר נמצאת במבנה של הספירות מלמעלה. כמו כתר שנמצא על הראש. אומר הרב שניאור זלמן מילדי, הרצון גבוה מהשכל, כי הרצון הוא בחינת כתר, והשכל הוא בחינת חוכמה. השכל נמצא בתוך הראש, שייך לעולם הטבע. חוכמה. הכתר זה הרצון שהוא מעל הטבע. כלומר, הרצון האמיתי יכול לפעול פעולות שהן על-טבעיות. כי מה זה בעצם הרצון האנושי? על פי תורת הקבלה,
הרצון האנושי הוא מתנה אלוקית שאלוקים נתן לבני אדם, תכונה ששייכת רק בו. בעלי חיים, גם כשנראה כאילו הוא רוצה משהו, מדובר בטבעים, אינסטינקטים מוטבעים ולא יותר מזה. בדרך כלל בבעלי חיים אפשר לצפות את ההתנהגות שלהם, כי יש להם חוקיות כזו. מה פירוש המילה טבע? מה זה טבע? מדוע למטבע קוראים מטבע? לוקחים גולם מתכת, מטביעים בו צורה, הנה מטבע. הטבע נקרא טבע, כי בעצם הטבע הוא הטבעה של חוקיות שהקדוש ברוך הוא הטביע בעולם. ברא בריאה והטביע חוקיות. יש שרמזו בזה שהמילה הטבע, עם ה', היא אותה גימטריה של המילה אלוהים. זה 86 וזה 86, כי בעצם מה זה הטבע? זה מה שאלוקים יצר בעולם. זה הטבע. הרצון שייך לבורא עולם, כי הוא רצה וברא את העולם. לפני שהוא ברא את העולם הגשמי, הוא החליט שהוא רוצה עולם, ואז הוא ברא. לכן כל הכוח של הרצון שיש בבני אדם, אלוקים יצר את האדם בצלמו, מה זה בצלם אלוהים עשה את האדם? לא במבנה של הגוף, הרי הוא אינו גוף ולא דמות הגוף. ברא את האדם בצלם אלוהים, כלומר עם יכולות, עם כוחות. וכמו שאצל הקדוש ברוך הוא יש מושג של רצון שיכול לפעול במערכות אדירות, גם האדם שנברא בצלם אלוקים קיבל רצון שבאמצעותו הוא יכול לשנות מצבים, כלומר הרצון הוא כוח על-טבעי, לכן זו ספירת כתר שזה מעל השכל, וזו הסיבה שרואים בעולם אנשים שהצליחו, אף על פי שהשכל של כולם אמר שאין סיכוי. כשהאחים רייט אמרו, אנחנו רוצים לעוף באוויר כמו ציפורים, אנשים אמרו שהם מטורפים. אתה חי בדמיונות, בן אדם יכול לעוף באוויר? אתה בן אדם בסך הכל. השכל אמר שאי אפשר. הרצון שלהם גרם, מה שגם הם לא חלמו, שמטוסים יכולים היום לעבור ב-12 שעות מקצה העולם לקצה השני, ממש מקיפים את כל כדור הארץ, מהנקודה הזו לנקודה השנייה מהעבר השני, ובמדרש, מי שיראה דברי חז"ל במדרש לפני 2000 שנה, יראה שהמטוסים של היום פרימיטיביים לחלוטין, לגבי תעופת העתיד שתהיה בימות המשיח. כמה שבמדע זה נחשב היום, אדם שעולה למטוס, אומר איזה יופי, תראה, זה כמו שהיום מסתכלים על מכשירים שלפני 80 שנה, 40 שנה, אם יביאו למישהו היום טלפון נייד שלפני 20 שנה, הוא יסתכל עליו ויגיד מאיזה מוזיאון הבאת את זה. נכון, זוכרים את הטלפונים הגדולים האלה, הכבדים? המטוסים של היום, על פי חז"ל, פרימיטיביים לחלוטין למה שיהיה בעתיד. במדרש כתוב על הפסוק, אני אומר את זה בקצרה, על פי שזה לא קשור ממש לעניין, אבל אם הזכרנו, כתוב בפסוק, והיה מדי חודש בחודשו, כשיבנה בית המקדש השלישי בימות המשיח, והיה מדי חודש בחודשו, ומדי שבת בשבתו, יבוא כל בשר להשתחוות לפני, אמר השם. כלומר, כל שבת וכל ראש חודש, יבואו כולם לבית המקדש להתפלל ויחזרו הביתה. שואלים חז"ל בפסיקתא, זה נכתב לפני כ-2000 שנה, איך יכול להיות? אדם שגר במקומות שונים בעולם, בהודו למשל, לפני 2000 שנה, מה היו כלי התחבורה? גמלים, חמורים, אוניות רעועות. אדם שגר בהודו ורוצה לעלות לבית המקדש בירושלים כדי להתפלל, להגשים חלום. כמה זמן זה ייקח לו? שבועות, חודשים, כדי להגיע לירושלים? אז איך ייתכן, והיה מדי חודש בחודשו, כל חודש, כלומר ראש חודש, וכל שבת, כולם יגיעו לירושלים, איך זה יכול להיות? משיבים חז"ל במדרש כך, אדם משקים בשבת בבוקר, כלומר קם קצת יותר מוקדם מהרגיל, והעבים באים וטוענים אותו, ויורד ומתפלל בבית המקדש, וחוזר לביתו לקידוש היום. כלומר, יוצא מהבית, יש לו שם איזה משהו, חז"ל קראו לזה עבים, סוג של ענן, ייתכן שכוונה למכשיר משוכלל, אתה עולה עליו, נוחת בירושלים, מתפלל תפילת שחרית, וחוזר הביתה להודו לעשות קידוש ולאכול את החמין שאשתך הכינה כשהוא עדיין חם. איפה יש היום תעופה כזאת שאתה יכול בשניות להגיע לירושלים, להתפלל, לחזור לעשות קידוש בבית, כשאתה גר בארצות הברית, באוסטרליה? אבל חז"ל אומרים שכך יהיה בעתיד. וזה רציני, לא על דרך, עד כך חז"ל שואלים, הרי אסור לצאת מחוץ לתחום בשבת. אדם שגר בעיר, אסור לצאת מחוץ לאלפיים המים, לא שעשה עירוב, יש הלכות. אז איך יהיה מותר להגיע ממרחקים לירושלים? משיבים חז"ל, כל הדין הזה של תחומין, זה רק על פני האדמה. אבל באוויר, אפשר גם לצאת מחוץ לתחום. ככה אומרים חז"ל.
רואים ממש, התייחסו ברצינות בגדרים ההלכתיים, שזה דרך האוויר, תעופה אווירית, יש מושג בדברי חז"ל, מגדל הפורח באוויר. יש מושגים שהיום נחשבים חדשניים. אבל כשהם האחים האלה דיברו על תעופה, מבחינה מדעית, זה היה נחשב הזוי. אבל היה להם רצון. הם ניסו, נפלו, ועוד הפעם ניסו. עד שהרצון ניצח את השכל. נגד ההיגיון. וכל אדם יכול לראות מעצמו מסביב, לכל אדם יש סיפורים כאלה. אנשים שרצו משהו באמת. כולם אמרו שהם בלתי שפויים. אין סיכוי שתשיג את זה. אבל בכוח הרצון, כן הצליחו, הגיעו והשיגו את מה שהם רצו. השאלה הגדולה היא, האם באמת אם אני רוצה משהו, מובטח לי שאני אשיג אותו? האם באמת בוודאי אם אני רוצה יהיה לי את זה? חז"ל לימדו אותנו שצריך לחלק בין עניינים רוחניים לבין עניינים גשמיים. הרצון נדרש בכולם. זה בעצם מה שהוא הדגיש כאן, הרצון גבוה מהשכל, כי הרצון הוא בחינת כתר, שזה אל-טבעי, והשכל הוא בחינת חוכמה, שזה בתוך הראש. וזהו שמבקשים יהי רצון. הרבה בתפילות אנחנו מבקשים יהי רצון מלפניך. מה פירוש המילים האלה? יהי רצון. היו צריכים לומר, אלוקים, תן לי. מה זה יהי רצון מלפניך? אלא הכוונה שהרצון הזה זה סוג של השפעה. המילה רצון, כשהופכים את סדר האותיות, מקבלים את המילה צינור. כי הרצון הופך את המחשבה לצינור שמוריד את השפע לאותו אדם. יהי רצון, כלומר שיצא מלפניך השפע הזה ויגיע אלינו. זה הפירוש יהי רצון מלפניך, שאתה ריבונו של עולם, תוציא את הרצון ממך, ואז הרצון יעבור אלינו, יהפוך לצינור, וכך האדם מקבל את השפע האלוקי של אותו דבר שהוא רוצה, אם זה פרנסה, בריאות, זה בעצם מה שתמוד בתפילה. במזמור התהילים, תהילה לדוד, שבנוי על פי א' ב', באות עין, יש פסוק שכולם מכירים, עיני חול אליך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו, מה המשך הפסוק הבא? פותח את ידיך ומסביע לכל חי רצון. מה היינו מצפים שיהיה כתוב שם? ומסביע לכל חי מזון, נכון? עיני חול אליך יסברו, אתה נותן את אוכלם, פותח את ידיך, מסביע לכל חי מזון. מה זה רצון? אבל זה הסוד על פי מה שדיברנו עכשיו. אם האדם רוצה להצליח, צריך שיהיה לו רצון. יש אנשים יושבים ליד שולחן ארוך, מלא שפע, אבל יש להם דיכאון, לא מסוגלים ליהנות מכלום. יושבים בחתונה, כולם שרים, רוקדים, הם לא רואים כלום. הם נמצאים בתשעה באב עכשיו. אין להם רצון ליהנות מהאוכל, לשמוח ממה שקורה מסביב. מסביע לכל חי רצון. הקדוש ברוך הוא נותן לכל אדם את הרצון, וגם אותו אדם שבדיכאון, אם הוא ירצה, הוא יכול לצאת מזה. אף על פי שכשאומרים לו את הדברים האלה, אם תרצה אתה יכול, הוא מרגיש שאתה עובד עליי. אתה סתם מנסה להפיל את התיקים עליי. איך אני יכול עכשיו לצאת מזה? אבל המציאות מראה, ואלה שנחלצו מדיכאון, וזה המון, מעידים על כך שרק הרצון הפנימי שלהם שהתעורר, פתאום בער בתוכם סוג של שלהבת שעלתה, ואז האדם יכול לחזור לדרך המלך, שוב לחזור לשגרה, לשמחת חיים, כי כוח הרצון הפנימי הוא אל טבעי, זה צריך לזכור, שרצון הוא אל טבעי. השאלה היא, שאלנו קודם, האם זה אומר שבידי להשיג הכל, כל מה שאני רוצה? התשובה היא רצון נדרש לכל. הקדוש ברוך הוא מצביע לכל חי רצון, וכך בקריירה, בעסקים, בזוגיות, בכל דבר שאדם רוצה, צריך קודם כל שירצה רצון עמוק, אמיתי והחלטי, ויתחיל לנסוע הלאה. האם מובטח לי שאקבל? תלוי מה. כאן צריכים לעשות סדר בדברים, האם מדובר בעניין רוחני או בעניין גשמי. אם מדובר בעניין רוחני, מובטח לך שתקבל. אם אתה רוצה באמת, אתה בוודאי תקבל. אם אתה רוצה עניין גשמי, יש כמה גורמים שהדבר תלוי בעניין. דבר ראשון, תלוי האם באמת זה טוב לך. ייתכן שאתה מאוד רוצה, כי אתה חושב שזה מה שטוב, אבל אלוקים שרואה את העתיד, יודע שזה לא טוב בשבילך, ועם כל הרצון, הוא ילך מה שנקרא נגד החוקיות של הבריאה, על פי חוק הבריאה, אתה רוצה, אתה אמור לקבל. אבל לטובתך, אלוקים יכול לשים מעצורים, שלא תקבל את מה שאתה רוצה, כי לך זה לא טוב. משה רבנו התפלל 515 תפילות, כמניין ואת חנן, אני רוצה להיכנס לארץ ישראל, והוא באמת רצה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, תפסיק להתפלל. זה נדיר דבר כזה. והסביר לו, למה לא טוב שאתה תיכנס לארץ ישראל?
לא היה קל למשה, הוציא את עם ישראל ממצרים, מבטיח להם שיכניס אותם לארץ. מגיעים, הוא רוצה להיכנס, הוא מנהיג את עם ישראל, רוצה להמשיך לתת, רוצה לקיים את המצוות של ארץ ישראל. הקדוש ברוך הוא אומר לו, רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה, תעצור. זה נדיר שאלוקים יאמר לאדם, תפסיק להתפלל. נדיר. אז אם כך, מה פשר כל העניין הזה של התפילות שאדם מתפלל, ריבונו של עולם, תן לי? מה צריך להתפלל? אם זה טוב, הוא ייתן לי. מספיק שאני ארצה. ואם זה לא טוב, אז הוא לא ייתן. למה צריך להתפלל? מה זה העניין שכתוב תשובה, תפילה וצדקה, מעבירים את רוע הגזרה? למה להעביר את רוע הגזרה? אם זה מה שטוב, שישאר כך. למה צריך לשנות? למה להתפלל על החולה? אם טוב לו שיהיה חולה, טוב לו שימות, אז אולי, מה אנחנו צריכים להתערב בזה? מסבירים חכמי הקבלה יסוד גדול. ישנם מצבים שהשפע שמוכן לאדם לרדת אליו, אם זה בריאות, פרנסה, חיים טובים, קריירה, הצלחה, ילדים, זוגיות, השפע נמצא שם למעלה בראש הצינור. ויש את הרצון שזה הצינור. אבל חסרות זכויות לאותו אדם, כדי שהשפע ירד לצינור ויגיע אליו. כדי להשיג את הזכויות האלה, שהשפע הזה ייכנס לתוך הצינור של הרצון ויגיע אליו, אז פעמים זה תפילה, פעמים זה צדקה, תלוי באיזה עניין מדובר, פעמים זה תשובה, ושלושתם יחד זה ודאי כוח שמנצח כל דבר אחר, תשובה ותפילה וצדקה, מעבירים את רוע הגזרה. תפילה, רבי חיים מוולוז'ין כותב בספר נפש החיים, שלעיתים יש צרות שבאות לאדם, והוא לא מבין למה. והוא לא יודע שזה רק בשביל שהוא יתפלל. האימהות היו עקרות, למה? אומרים חז"ל, כי הקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילתם של צדיקים. זה לא מובן. בגלל שהוא רוצה שיתפללו, אז עשה אותם עקרות? איזה כאב זה לאישה שרוצה ילדים והיא עקרה? למה הוא עשה את זה? בסוף נתן להם ילדים. גם היום רואים ברוך השם הרבה שהרופאים אומרים אין סיכוי, אין סיכוי, בסוף ברוך השם יש להם ילדים, לכן לא צריך להאמין כשאומרים אין סיכוי. זה לא נכון, אישית יודע על המון מקרים של אנשים שאמרו להם אין סיכוי, ובסוף ברוך השם כן ילדו. אבל ההסבר הוא, אומר רבי חיים מוולוז'ין, תפילה נועדה לטובתו של האדם. כשאדם מתפלל לקדוש ברוך הוא, עצם הדיבור שהוא מדבר הוא מתחבר לאלוקים. אצל בני אדם חיבוק, לחיצת יד, יש סוגים שונים של מגע. אבל בין האדם לבין האלוקים, האדם הוא גוף. ואלוקים אינו גוף ולא דמות הגוף. איך האדם מתחבר? איך הנשמה מתחברת לאלוקים? על ידי תפילה. כשאדם מתפלל לבורא עולם, אפילו במילים הוא כבר מתחבר. כשהוא מכניס גם מחשבה לתוך המילים, לא רק מוציא מילים. ככל שהחשיבה יותר, זה נקרא לכוון במילים. מה זה כוונה? לכוון בתפילה, מה זה לכוון? יש כוונות של המקובלים שזה רמות גבוהות, אבל כוונה פשוטה. אם יש לנו סרגל כאן וסרגל שם, אם נניח אותו כך, אחד מעל השני, זה לא מכוון. נעמיד אותו אחד מול השני, כעת שני הסרגלים מכוונים, כל סנטימטר כנגד סנטימטר מקביל. כשהמחשבה מכוונת כנגד הפה, הפה מוציא מילים, והמחשבה מכוונת כנגד. האדם אומר, רפאנו, והמחשבה חושבת, תרפא אותנו. זה נקרא לכוון בתפילה. לא שהוא אומר רפאנו, והמוח שלו חושב מה אני עומד לאכול בארוחת צהריים היום, מעניין מה אשתי הכינה. זה לא נקרא מכוון. אמנם תפילה כזו היא עדיפה מכלום. כך הוא אומר בספר נפש החיים. אפילו שהדיבור מדבר והמחשבה לא חושבת, זה גם חשוב, זה פועל. אבל חיבור אמיתי לאלוקים זה קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראוהו באמת. מה זה באמת? מתוך הלב, מתוך שימת לב לכל מילה. אישה עקרה כשהיא מתפללת לאלוקים, התפילה קוראת את השמיים. היא מתפללת מכל הלב, היא רוצה ילדים. הקדוש ברוך הוא ראה שהאימהות האלה, לרוב גדולתן, שרה, רבקה, רחל, גם לאה בתחילה הייתה הכרה, לרוב גדולתן, יכולות להגיע לחיבור שעדיין לא הגיעו אליו. עשה אותם הכרות, כדי שיתפללו בעוצמות יותר גבוהות, יתחברו אליו, ואז יורידו שפע לעצמם ולכל העולם כולו. כמו אמא שרואה את הבן, התינוק ישן, היא מציקה לו שיקום מהשינה, שיתעורר ויינק לטובתו. היא יכולה להסתדר בלי, אבל היא תציק לו עד שיתעורר ויקום ויינק ממנה לטובתו. כך גם התפילה של האדם כשהיא באה מהלב, היא מחברת את האדם לאלוקים. נמצא שהסדר להשיג דברים הוא קודם כל רצון, החלטה שאני באמת רוצה את זה. השלב הבא, בעניינים גשמיים, לפעול, להוסיף זכויות, בפרט אם רואים שזה נתקע, הוא רוצה להשיג וזה לא הולך.
להוסיף זכויות כדי שאותו שפע שהוא צריך לקבל ירד לאותו צינור ויגיע אליו, כי עדיין חסרות כמה זכויות, לפעמים זה תפילה, לפעמים זה עניינים אחרים. בגמרא מלמדים אותנו חז"ל שלעם ישראל, מה שאמרנו עד עכשיו זה נכון גם בגויים, גם משלא יהודי. בעם ישראל אומרים חז"ל, יש להם כוח שגם אם אין שפע למעלה, לייצר את השפע. פה אמרנו שיש שפע, צריך רק להכניס אותו לצינור. לעם ישראל, זה מה שכתוב בגמרא במסכת שבת, שאברהם אבינו פנה לקדוש ברוך הוא ואמר לו, רואה אני בהצטגנינות שלי. אברהם אבינו היה אסטרולוג ברמה מדהימה, לא ברמות שיש היום. והוא אומר לאלוקים, אני רואה בהצטגנינות במערכות הכוכבים, שלא יהיו לי ילדים. הוא עקר. ויוצא אותו החוצה, כך נאמר בתורה. מה זה ויוצא אותו החוצה? התורה צריכה להגיד שהוא יצא מהבית? התורה לא מפרטת מילים מיותרות. ויוצא אותו החוצה, אומרים חז"ל, אמר לו, צא מהצטגנינות שלך. צא מהאסטרולוגיה. אין מזל לישראל. אתה שייך לשושלת של עם ישראל? מה זה אין מזל? זה לא כמו בעברית של היום, שאומרים על מישהו, אין לו מזל. מה מתכוונים לומר? לא הולך לו בחיים. בלשון חז"ל, אין מזל לישראל, פירושו של דבר שהם לא כפופים, הם לא משועבדים למזל. הם מעל המזל. מה פירוש אין? גם ליהודי יש מזל. אומר הרמח"ל, רבנו משה חיים לוצאטו, ודאי שגם ליהודי יש מזל. ויהודי שנולד עם מזל של עוני, הוא אמור להיות עני. אבל יש ליהודי את הכוח לשנות את המזל. כלומר, גם אם השפע לא נמצא אפילו בקצה הצינור, זה לא רק שיש שפע צריך להכניס אותו, אלא אין. בעם ישראל, על ידי המערכת של התרי"ג מצוות, אפשר לשנות. הגוי חייב רק בשבע. אז המנוע שלו לא יכול לפעול בעוצמה. יכול לפעול עם שבע. אלא אם כן הוא יתגייר, אז הוא יהיה חייב בכל התרי"ג מצוות. יהודי שיש לו את התרי"ג מצוות ששייכות, כן? יש היום מאות מצוות שלא שייכות להיום. יש מאות מצוות שייכות לזמן שבית המקדש קיים. יש מצוות שייכות גם היום רק בכהנים. יש מצווה ברית מילה שזה פעם בחיים וזה רק בבן. יש פדיון הבן. יש הלכות שהן פעם אחת עד שפוגשים אותן. אבל יש המון מצוות שעדיין שייכות ליום-יום. והיהודי יכול עם המצוות האלה לשנות את כל המערכות של הטבע ולהוריד לעצמו שפע, לייצר אפילו שפע חדש, גם אם הוא לא היה לפני כן. זה בעניינים הגשמיים של קידום של פרנסה, קריירה, עסקים, ילודה, ביד האדם עם הרצון והוספת זכויות לשנות. עם 100% שהוא יקבל, אי אפשר להגיד לו 100%. לא כמו סרט הסוד שלפני כמה שנים בלבלו הרבה אנשים ואמרו להם שאם תרצה אתה תשיג הכל, והם אמרו לקחנו את זה מהיהדות. הם צודקים שביהדות רואים שיסוד גדול להצלחה זה הרצון, כי הרצון זה בסיס. אבל צריך גם לדעת את הנקודות שמסביב, כמו שהזכרנו עכשיו, על פי דברי חז"ל. לעומת זאת, בעניינים רוחניים, כשהאדם רוצה ומחליט, הוא בוודאי ישיג. לא כמו בגשמיות שיכול להיות שיש איזה הגבלות. ברוחניות אין הגבלות. איפה אנחנו רואים את זה? כולם מכירים את דברי הגמרא במסכת ברכות, דף למד ג' עמוד ב', אומרת הגמרא, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. הכל בידי שמיים, בואו נראה מה רש"י כותב כאן, כל הבא על האדם ביד הקדוש ברוך הוא. כל מה שקורה לאדם זה בידי אלוקים, כגון ארוך, קצר, אם האדם יהיה גבוה או יהיה נמוך. אני עשיר, זה לא בידי אדם. מה הוא יאמר? לא, אבל אם אני אוציא תואר בכמה עניינים, אז אני... אתה תוציא את התואר, אבל אל תהיה בטוח שאתה תמצא שם פרנסה. יש אנשים שלא יודעים קרוא וכתוב, ואיפה שהם נוגעים עושים כסף. יש אנשים שהם בעלי השכלה גבוהה ולא הולך להם. מה לעשות? אדם עושה את ההשתדלות שלו. חכם שוטה. מה ה-IQ של האדם? זה לא בידיים שלו, זה בידי אלוקים. לבן שחור. לא, הוא לא בוחר אם הוא יוולד לבן או שחור. הכל בידי שמיים הוא. אבל צדיק ורשע אינו בא על ידי שמיים. את זו מסר בידו של אדם ונתן לפניו שני דרכים, והוא יבחר לו יראת שמיים. את זה לומדים מפסוק בתורה, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך? כי אם ליראה. כלומר, אם אני מבקש ממך, אז אומר שזה לא תלוי בי, זה תלוי בך. ולמה? למה את העניין הכי חשוב אלוקים נתן לבחירה של בני אדם? יראת שמיים, אז יותר חשוב מכסף, יותר מבריאות, יותר מהכל. התשובה היא, כי כל המטרה של הבריאה, בשביל מה ברא את העולם? כדי שאדם יעמוד בניסיונות ויקבל את שכרו בהתאם למעשיו. אם היראת שמיים הייתה נשארת בידי אלוקים, יש לאדם בחירה? האדם היה מתוכנת, כמו רובוט. כמו שיש בכספת קוד,
בלי זה הדלת לא נפתחת, אז היה קוד, ברוך אתה השם, שהכל נהיה בדברו, ואז הפה נפתח. בלי זה הפה נעול. אלוקים יכל לסדר את זה. שנהיה מתוכנתים, שבלי מצוות דברים לא יזוזו. שבשבתות כל הרכבים ננעלים. אתה מנסה, מנסה, מקולקל. תעשה הבדלה, תראה פתאום שהרכב, יכל אלוקים לעשות את זה. אבל אז אין לך בחירה, הפכנו להיות רובוטים. הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. בגלל שאת הבחירה בטוב ורע אלוקים נתן לאדם, בעניין הזה הוא לא מתערב. יש לאדם את היכולת, את ההחלטה, עם רצון וההחלטה הוא יכול להשיג הכל. זה בעצם חילוק גדול בין הגשמי לבין הרוחני. נתקדם כעת צעד נוסף. מאיכן נקבל את הכוחות לעמוד בניסיונות? לפעמים אדם אומר, תשמע, אין לי רצון, מה אני יכול לעשות? אין לי מוטיבציה, הייתי מאוד רוצה, אבל חסר לי את המוטיבציה, מאיפה אני אקבל את הכוחות האלה? התשובה נמצאת במשפט הראשון שכתוב בסידור, שיהודי קם בבוקר, צריך לומר אותו מיד, עוד לפני שנטל ידיים אפילו. מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שחזרת בי נשמתי בחמלה, רבה אמונתך. תחילת המשפט, מובן, אני מודה שהחזרת לי את הנשמה, בלילה הייתי כמו מת, חלקים מהנשמה יצאו מגופי, כמו שדיברנו בהרצאה על חלומות שהייתה כאן, ועכשיו החזרת לי. אבל מה פירוש שתי המילים האחרונות? רבה אמונתך. בעברית היינו צריכים לומר, רבה אמונתי בך. רבה אמונתך, כאילו, אתה אלוקים מאמין. במי הוא מאמין? הוא אלוקים. היינו צריכים לומר, רבה אמונתי בך. מה זה רבה אמונתך? אמנם בפשטם של דברים זה הכוונה. רבה אמונתך, הכוונה שהאמונה שלי בך היא חזקה, שאתה תמשיך לדאוג לי, זה פשט. אבל למה חזל ניסחו את זה בצורה כזו? כדי לרמוז לכל אדם שקם בבוקר בלי מצב רוח, תזכור שלאלוקים יש אמונה גדולה בך, באדם, שאתה מסוגל להכל. זה הפירוש רבה אמונתך. אני מודה לך שאתה נותן בי אמון כזה גדול, שאני מסוגל לעשות הכל. ואם אלוקים נותן בך אמון, אז אתה יכול להגיד אני לא מסוגל. הוא אומר לך אני מאמין בך, אתה מסוגל. נתאר לעצמנו בחור שלומד תואר בעניין מסוים, רפואה למשל. מגיע למבחן המכריע, נניח 7 שנים, 5 שנים, תלוי איזה תחום למד, מגיע כעת למבחן הכי מסובך, שזה קובע אם הוא יקבל את התעודה או לא. משקיע, מתאמץ, אבל הוא טיפוס שמחפש שלמות, יש כאלה מחפשים רק שהכל יהיה מושלם. קם בבוקר של המבחן, פונה לאביו עם פנים נפולות, אבא, אני לא ניגש. מה לא ניגש? אתה תאבד את הכל. אתה תצטרך אחר כך, מי יודע, עוד כמה שנים, שוב ללמוד את הכל. אבא, אני לא ניגש, אני לא שולט בחומר. אומר לו, אבא, אתה לא שולט בחומר? כל פעם אתה בא, אומר לי, למדנו ככה, אתה משתף אותי, אתה שולט בחומר. אני מרגיש שאני לא שולט. ואבא יושב איתו, ואומר לו, תשמע, אני מכיר אותך מאז שהיית ילד. אתה מחפש שלמות, אבל אני יודע שאתה מסוגל, אתה יכול, אתה תגיע למבחן, אני בטוח שאתה תצליח. לפחות 80. אין לך מה לדאוג. תיגש, אני נותן בך אמון, אני בוטח בך, מעודד אותו, מחזק אותו, מפיח ברוח חיים, והבן הולך למבחן, מוציא 90. כשלאחר כמה שנים, הוא כבר רופא ומקבל תעודה של פרופסור ונהיה מנהל בבית חולים ועורכים לו מסיבת קבלת פנים. מה הוא אומר בנאום שלו? אני מודה לאבא שיושב כאן שנתן בי אמון באותו יום כשאני הרגשתי שאני לא שווה כלום. כי אם אבא לא היה נותן בי אמון, אני הרגשתי שאני 0-1 גדול. הוא מודה לאבא. אנחנו כל בוקר מודים לאבא. מודה אני לפניך מלך חי וקיים שהחזרת בי נשמתי בחמלה, זה דבר אחד. דבר שני, רבה אמונתך. אני יודע שהאמונה שלך בי, אתה נותן בי אמון, זה אמון מוחץ, גדול, ועל זה אני מודה לך. כך כל אדם צריך לחזק את עצמו כשיש לו ניסיונות, לפעמים זה ניסיונות של פיתויים יצריים מאוד קשים, היום יש ניסיונות שלא היו בדורות הקודמים, ניסיונות של שמירת עיניים, של קדושה, של דברים שלא היו בדורות הקודמים, כל כך זמינים כמו היום. וקשה לו. אבל תמיד יזכור, אלוקים נותן בי אמון, אני כן מסוגל, אני כן יכול. לקראת סיום, נראה עוד סיפור מחזק שנמצא באבות דרבי נתן, שגם זה מלמד אותנו איך להגיע להצלחה, גם אם בתחילה לא כל כך רואים שההצלחה הזו צפויה.
עבוד רבי נתן פרק ו'. מה היה תחילתו של רבי עקיבא? מספרים לנו חז"ל איך רבי עקיבא התחיל והפך להיות גדול הדור. צריך לזכור, רק שנבין מי זה היה רבי עקיבא. הזכרנו קודם שהיה דורש תילי תילים של הלכות על קוצו של יוד. חז"ל אומרים שכשמשה רבנו עלה להר סיני, הרי הוא הגיע למצב שהוא מעל הטבע, מעל הזמן, 40 יום לא אכל ולא שתה, אולי צריך את זה בכלל. הוא שם עבר כמו בשמיים, מדרגה אחרת. בממד ההוא גם אין זמן. כשאין זמן, כל ההיסטוריה פרוסה לפניו. והקדוש ברוך הוא הראה לו את כל הדורות הבאים. בשניות, הוא רואה את כל ההיסטוריה. והוא רואה גם את רבי עקיבא, שיושב ומרביץ תורה ברבים. אמר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, למה אתה נותן את התורה על ידי? הוא ראוי יותר ממני שתינתן תורה על ידו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כך החלטתי. כך גזרתי שאתה תיתן את התורה. אבל הוא הסכים איתו, שהיה רבי עקיבא ראוי יותר. זה פלא. ואיך התחיל רבי עקיבא? עד גיל 40 היה עם הארץ, רועה צאן, לא ידע קרוא וכתוב. עד גיל 40, יש היום אדם בגיל 40 בארץ, לא ידע קרוא וכתוב. הוא לא ידע קרוא וכתוב עד גיל 40. והסיפור ידוע שרחל, ביתו של כלבה סבוע, זיהתה אותו שיש לו פוטנציאל גדול, התנתה איתו, תלך ללמוד תורה ואני אתחתן איתך. וכך היה. לא ניכנס לכל הסיפור ששם, רק מה שנוגע לנושא שלנו. מה היה תחילתו של רבי עקיבא? בן 40 שנה היה ולא שנה כלום. עדיין לא שינן שום משנה, לא למד מקרא, כלום. פעם אחת היה עומד על פי הבאר, זה היה אחרי שהוא כבר התחייב לאשתו שהוא ילך ללמוד תורה, ועל דעת זה היא מתחתנת איתו. אבל הוא לא האמין בעצמו שהוא יצליח. היא רוצה, איך אפשר לוותר על אישה כזו מיוחדת, אז התחתן איתה. אבל ליבו נוקפו, אולי לא ילך לי, אין לו ביטחון בעצמו. פעם אחת היה עומד על פי הבאר, אמר מי חקק אבן זו? היה שם סלע, והמים מטפטפים, ונכנסים לבאר שמשם כולם שואבים. והוא רואה בסלע יש חור. מי חקק אבן זו? אמרו לו, המים שתדיר נופלים עליה בכל יום. כל יום נופלת פה, נופלים טיפות של מים, נופלו טיפות, וכך. אמרו לו, עקיבא, אי אתה קורא אבנים שחקו מים? אתה לא מכיר את הפסוק הזה? כלומר, אבנים נשחקו על ידי המים. מיד היה רבי עקיבא דן קל וחומר בעצמו. מה רך פסל את הקשה, המים הרכים הצליחו לפסול ולחקוק בתוך הסלע, דברי תורה שקשין כברזל על אחת כמה וכמה שיחקקו את ליבי שהוא בשר ודם. אומר, הלב שלי בסך הכל בשר ודם, אז התורה שהיא עוצמתית כזו, היא לא תיכנס לי ללב, אני באמת כזה סתום, אני כזה לא מסוגל, ודאי שאני יכול. נכנס בו אמון בעצמו, רצון, מיד חזר ללמוד תורה. הלך הוא ובנו וישבו אצל מלמדי תינוקות. בן אדם בן 40 וכמה, הולך יושב עם ילד קטן אצל המורה בכיתה א'. אמר לו רבי למדני תורה. אחז רבי עקיבא בראש הלוח ובנו בראש הלוח, היו לוחות כאלה של א' ב', הוא יושב מקביל לבן. כתב לו א' ב' ולמדה, א' ת' ולמדה, תורת כהנים ולמדה, התקדם לאט לאט. היה לומד והולך עד שלמד את כל התורה כולה. הלך וישב לפני רבי אליעזר ורבי יהושע, היו גדולי הדור בזמנו. אמר להם, רבותיי, פיתחו לי טעם משנה. אני כבר יודע מקרא, עכשיו תקדמו אותי הלאה. כיוון שאמרו לו הלכה אחת, הלך וישב בינו לבין עצמו ואמר, א' זו למה נכתבה, ב' זו למה נכתבה, דבר זה למה נאמר. התחיל לשאול ולחקור עם כוח הרצון והתשוקה הזאת, שהוא רוצה לדעת את כל התורה ושהכל יהיה אמיתי ובהיר, התחיל ללמוד, לחקור ולדרוש. דרך אגב, פה רואים שתורה תמיד צריך ללמוד מרב. אני שומע היום הרבה צעירים מתחזקים, יושבים בבית עם ספרים ולומדים. זו טעות. אדם שיושב עם עצמו ולא לומד מרב, עלול למצוא את עצמו במחוזות שהוא לא היה רוצה להגיע אליהם. עלול אפילו לצאת מדעתו. התורה תמיד הוא עברה מדור לדור, ממשה רבנו ועד היום. משה קיבל תורה מסיני, שרה ליהושע, ישוע לזקנים, ועד היום כל הגדולי ותלמידי חכמים של הדור קיבלו מרבותיהם, והם מעבירים לדור הבא. תמיד צריך לקבל, רק אחר כך לשבת ולשנן ולחזור. למה הדבר דומה? תראו, חז"ל מתארים רבי עקיבא בתהליך שהוא עבר, למה הוא היה דומה? לסטט שהיה מסטט בהרים, חוצב אבנים. פעם אחת נטל קרדומו בידו, והלך וישב על ההר, והיה מכה ממנו צרורות דקות. יושב על סלע, הר גבוה, ומה יכול לעשות עם הגרזן, עם הקרדום שלו? מכה כאלה אבנים קטנות. ובאו בני אדם ואמרו לו, מה אתה עושה?
אמר להם, הרי אני עוקרו ומטילו בתוך הירדן. אתם תראו שאת ההר הזה אני זורק בתוך נהר הירדן. זה ליד הנהר, והוא אומר, לא שפוי. רואים, מסתת אבנים כאלה קטנות. אמרו לו, אי אתה יכול לעקור את כל ההר, זה לא הגיוני מה שאתה אומר. שוב, רואים כאן, הם מדברים עם שכל, אבל מה הכוח שיש לו? רצון. הוא יש לו רצון מעל השכל. היה מסתת והולך עד שהגיע אצל סלע גדול, כלומר, חותך אבנים קטנות, אבל בסופו של דבר הוא גרם שיש סלע גדול מלמעלה שהוא כבר עומד באוויר. נכנס תחתיו, סתרו ועקרו, והטילו אל הירדן. כלומר, הוא הצליח בסוף. מה שהיה נראה שאי אפשר להצליח, אבל טיפה ועוד טיפה, פירור ועוד פירור, בסופו של דבר תהיה עקבי, אתה תשיג את מה שאתה רוצה. בן 40 שנה הלך ללמוד תורה. סוף 13 שנה לימד תורה ברבים. לאחר 13 שנה של עמל תורה, הוא עצמו כבר היה מרביץ תורה באחרים, אמרו לו נפטר מהעולם עד שהיו לו שולחנות של כסף ושל זהב, ועד שעלה למיטתו בסולמות של זהב. הגיע לאושר כזה, אז המיטות היו גבוהות, הסולם למיטה היה עשוי זהב טהור. והייתה אשתו, שהיא בעצם מסרה נפש בשביל התורה שלו, יוצאה בקרדוטין ובעיר של זהב. התקיים בו הזורעים בדמעה, ברינה יקצורו. בתחילה עמל, טרח, יגע, הציב מטרה, בסופו של דבר הגיע מעבר לכל היגיון, מעבר לטבע. מעניין שאצל הסינים יש פתגם שמייחסים אותו לאחד מגדולי החכמים שלהם, והם פרסמו אותו בעולם, גם בארץ משתמשים בזה הרבה בסדנאות, בקורסים. משפט מאוד יפה. הוא אמר, גם דרך של 1,000 מייל מתחיל בצעד אחד קטן. משפט יפה, שמעודד, ממריץ, יפה. אמיתי גם. אבל כשבוחנים את דברי חז"ל, רואים שכדרכם, הם נתנו לנו הדרכה שהיא הרבה יותר עמוקה. המשל שהם נתנו לנו הוא הרבה יותר עמוק והרבה יותר רוחני מאשר המשל הזה. זה נכון של דרך של 1,000 מייל מתחילה בצעד אחד קטן, ואם לא תעשה את הצעד הזה, אתה לא תתקדם. התחלת צעד, אתה כבר בדרך. אבל רבי עקיבא למד מוסר ברמה הרבה יותר גבוהה. מאיפה רבי עקיבא למד מוסר? מהמים שטפטפו על הסלע. אדם שיוצא לדרך ארוכה ומתחיל צעד אחד, הוא רואה, עשיתי צעד. אבל כשהמים מתחילים לטפטף על הסלע, פעם ראשונה רואים מים, מתחילים לנטוף. נשאל מישהו, תגיד, קרה משהו לסלע? מה הוא יענה? מה פתאום, טיפת מים על סלע זה לא עשה כלום. אבל מה האמת, זה עשה משהו? זה ודאי עשה. כי זה התחיל את החקיקה הראשונה שהיא עדיין מיקרוסקופית, ואחר כך עוד חקיקה שגם היא מיקרוסקופית, ואחר כך בסופו של דבר רואים את החור הגדול. יש בזה מסר גדול לכל אחד מאיתנו, כשעשינו צעד הכי קטן בעלייה הרוחנית, אתה אומר, אבל אני לא רואה תוצאות, לא עשיתי כלום. לאמיתו של דבר, עשית המון. כן עשית, כן פעלת, הצעד הקטן הזה, הוא כבר התחיל את הדרך. וכשאדם ממשיך בעקביות, בסופו של דבר מגיע אל היעד. נסיים בברכה לכולם, גם הציבור שכאן, גם הצופים בכל מקום שהם, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכולם שפע, ברכה והצלחה, שיתקיים בנו ומשביע לכל חי רצון, שנזכה בעזרת השם לחיים טובים, אמן ואמן.